אננס. איך לצייר אננס. לא יודעת מה קרה לי עם אננס, זה כבר ציור, באמת ציירתי, עשיתי בפלסטלינה, זה ציור רישום. אנחנו צריכים עיפרון מקצועי, שיהיה כתוב עליו B6, כדי שהוא יהיה רך וייתן לנו יותר מגוון של הגוונים של הצבע האפור, כי אנחנו משתמשים בעצם זה בעיפרון רגיל שזה צבע אפור, ואז אני הולכת להסביר לכם, וכמובן מחק. אני לא כל כך חושבת, זה רק ניסיון, איזה מחק לבחור, הוא צריך להיות גמיש וסופק טוב את החומר האפור הזה שאנחנו מציירים בו. בואו נתחיל, דף לבן קשה, כמובן, כדי שאפשר למחוק עליו אם משהו לא יצא מפעם ראשונה. בואו נתחיל. עכשיו אני מתחילה ככה. בהתחלה אני ממליצה לא להשתמש מיד ב-6, כי הוא קשה לשלוט שהוא לא יהיה חזק מדי, אז קשה למחוק אחר כך. אז אנחנו מתחילים את הסרטוט הראשוני עם עיפרון ב-2, וגם אני ממליצה לא לעשות, לא ללחוץ בכלל על עיפרון. בכלל. הנה, אני נגיד עושה את הצורה של אליפסה, ושזה גם יכול להיות לא כל כך אנדסי, כי זה בסך הכל אננס והוא מחוספס כזה. ואז יש לנו פה צורות כאלה, שזה עלים, וגם אנחנו לא עושים קווים מעוגלים, כי זה מאוד קוצני. הנה, אני עכשיו אפילו עושה קוצים מלמעלה. אפשר לנסות להסתכל באמת על אננס אמיתי, זה נראה לי קצת לשנות, גם פה אפשר לעשות משולש שזה כאילו עלינו, את העלה. עלים קוצנים, זה ממש כמו קוצים. עכשיו, זה קצת, זה הסרטוט הראשוני, ככה אני משאירה אותו. פה אני מוסיפה שכאילו יש חתיכת אננס שזה ממש משולש. פה קצת נעגל את זה, שזה עדיין, זה לא משולש, כמעט משולש, ועל הצורה של אליפסה אנחנו נעשה קווים אלכסון. הנה ככה, לא צמוד מדי ולא רחב מדי. הנה ככה, שיהיו כזה מעוינים. זהו, בגדול אנחנו לא צריכים אפילו למחוק, אנחנו מתחילים אחר כך פשוט לעשות הצללות. אנחנו עובדים עם העיפרון, פה כבר אפשר עוד לא, אבל אנחנו עכשיו מדגישים צל על כל מעוין מלמעלה, אנחנו עושים הצללה. מה שכן רצוי פה למחוק כדי שלא לבלבל ולנסות לשמור את זה נקי ולבן. אז אנחנו עכשיו צובעים, לא צובעים, עושים קווים של הצללות מכל מעוין. אפשר גם להשתמש במריחה, זה הרבה יותר קל. זה לא דורש מאיתנו קווים, כאילו עבודה קשה בבחינת הקווים, למרות שכדאי לתרגל מדי פעם. מה שכן, עוד פעם, אנחנו נתייחס לזה, זה השולחן, נתייחס לזה שפה יש לנו צל, וגם פה אנחנו נעשה אחר כך צל, בצורת האליפסה, אפשר לא לעשות מדויק, אבל בסך הכל פה יש לנו צורה של אליפסה, כמו עיגול, אז יש פה הצללה כללית כזאת. אז בכל מעוין שקרוב למטה וגם שמאלה, אני בעצם יכולה קצת לייחד את הצללות האלה, פה גם ככה, ואז זה כבר נותן לי תחושה שקצת קצת נותן רמז על נפח, על הנפח שיש לנו. נפח זה צל, זה יותר אור, אבל עדיין פה צריך להיות קצת הצללה. עכשיו אפשר למרוח, שזה ייראה יותר יפה, הנה אפשר למרוח, אחר כך אנחנו נראה איך אנחנו, תמיד אפשר אחר כך להשתמש במחק, אם אנחנו קצת הגזמנו עם כאילו צבע כהה מדי, אם אנחנו טשטשנו יותר מדי, תמיד אפשר אחר כך למחוק, גם פה קצת, הנה, עכשיו זה נגיד אפשר למחוק, לנקות את זה קצת, צדדים, למרות שרק התחלנו, עדיין זה חלק מדי. עכשיו אנחנו מתחילים עלים, לעבוד ככה. העלה הזה מסתיר את העלים האלה, אז אנחנו כבר באופן אוטומטי יכולים מסביב לעשות יותר כהה. הנה יותר כהה. פה יותר כהה. פה יותר כהה. אז בעצם משחק של ההסתרה כזה. אז זה יותר כהה, אבל מפה זה יותר כהה.
אז אנחנו משחקים ושומרים על מה יותר, מה מסתיר את מה. זה רק התחלה, כי כמובן אנחנו לא יכולים להשאיר את העלה הזה רק בצבע לבן, אנחנו אחר כך צריכים פה להוסיף גם קצת קווים של היפרון. אז פה אנחנו ככה, ואז ככה אנחנו ממשיכים. הנה, קצת, קצת, זה מסתיר את זה, אז פה אנחנו עושים קצת את הצללה, זה מסתיר את זה, אז זה יותר בהיר, זה יותר כהה. כל הזמן אנחנו מתייחסים לזה שמה מסתיר את מה. פה נגיד זה מסתיר, אז פה יותר כהה. אז זה עוזר לנו להבין מה יותר כהה, מה יותר בהיר ויותר אמיתי. פה מה יש לנו? זה נגיד עלה, אז זה יותר כהה. למרות שהגענו פה לאיזשהו מצב שהעלים האלה הם גם יותר בהירים ממה שיש. תמיד מתחת עלים יש הצללה. אז אנחנו סתם עושים פה יותר כהה כדי שלהראות שהם בעצם מסתירים ומעל האננס עצמו, על הצורה של אננס. הנה, אז אנחנו עושים פה הצללות. זה אנחנו לא יכולים להשאיר בלבן לגמרי, למה שלמה לא? בואו נראה איך אנחנו נמשיך. אז הנה, כבר יצא לנו סוג של העלים. אם זה יותר רחוק, אז זה יותר כהה. זה עוד יותר כהה. הנה. עכשיו אנחנו ככה עשינו, אז זה בעצם עשינו סדר מה מסתיר את מה. עכשיו, כדי שלא יהיה משעמם להסתכל על הציור שלנו, אנחנו כמובן יכולים להדגיש קווים, לפעמים לעשות איזשהו ככה קווים קצת, לפעמים זה נגיד קצת נמס, אז לא נורא, גבול בין העלים, יכול להיות שזה ינמס, לא צריך להדגיש, אנחנו לא עושים פה ציור כאילו יותר מדי דמיוני, אנחנו מנסים להגיע למצב שזה קצת דומה למה שיש לנו אמיתי, למרות שזה עדיין סוג של דמיון שלנו, כי אנחנו לא עושים אננס מסוים שעומד מול הפנים שלנו, ואז אנחנו אחר כך צריכים לדייק ממש כמו שאננס שיש לנו. עכשיו אפשר קצת למרוח. בגדול סיימנו את העלים. כרגע עוד לא השתמשתי ב-6 כי לא היה לי צורך. עכשיו אולי אני אשתמש כדי להדגיש את הצורות. אני מעגלת קצת צורות, ובין הצורות יש פה סוג של עומק כזה, אז הוא יותר כהה. אז הנה, אני עכשיו מדגישה את הצורות, וגם אני זוכרת שפה יש לי כללי מקום יותר כהה ממה שיש פה, כי יש פה אור. אז אני מדגישה את הצורות. אחר כך אני זוכרת שיש היופי שזה הוא קוצני, אז אני יכולה לעבור ולעשות פה קוצים ככה, וגם הוא מחוספס. אפשר לא להדגיש מדי, לפעמים זה יותר מודגש, לפעמים לא. לא לעשות קו כאילו באותו כהות, כל הזמן לשחק. פה כדי להדגיש שהאננס הוא חתוך וזה צבע צהוב וזה בהיר, אז אני מסביב עושה הדגשה, אבל לא עם הקו, אני עושה כאילו סוג של הצללה כדי להדגיש. הנה ככה, ואז עכשיו זה מודגש. ואז פה, יש לנו פה חוק אחד, שצל פה תמיד יכול להיות ש... כאילו, לא חוק ממש, אבל נעשה צל יותר כהה מאננס עצמו, למרות שפה קשה להבין מה יותר כהה, אננס או צל שלו, אז אנחנו נעשה פה קצת ככה. תראו, עם ה-B6 הרבה יותר קל להגיע לקהות נדרש, שאנחנו יכולים לעשות ממש, ממש, ממש כהה. לא לעשות הכל, כי אנחנו עוד מעט צריכים לעשות גם את איך להגיד, שפיצים, שפיצים האלה, כאילו, שזה כמו קוצים, הקוצים האלה, כן. כי גם פה, שאנחנו חותכים, יש פה לא ממש ישר, הנה אני מדגישה כבר, יש פה גם שפיצים, ויש פה גם כאילו סוג של, לא יודעת, עומק כזה. אז עכשיו, בשביל להראות קצת שהוא בהיר, אנחנו נעשה מסביב גם רצוי הקווים לאותו כיוון לעשות. בוא נגיד צל, אז אני עכשיו כבר עושה צל. תמיד מציל אותנו טכניקת מריחה. אם אנחנו רוצים קצת לייחד, או קווים קצת לא יצא לנו, אז אנחנו תמיד יכולים למרוח
זה מאוד מאוד מעכל את העבודה שלנו, גם שאנחנו רוצים אחר כך לעשות רקע והכל. הנה זה כבר יצא קצת. אז עכשיו פה נתחיל לעבוד על הקוצים. אז יש לנו נקודה, יש לנו ככה, ואז יש כל מיני קמטים כאלה שאפשר לעשות אותם. גם אני ממליצה לא לעשות אותו דבר על כל צורת המאויין הזה, מאויין מעוגל, אופ, נשבר לי. אז אני אמשיך עם ה-B2. עכשיו, כדי שלהגיע לאותו קהות כמו שעשיתי ב-B6, אז אני צריכה הרבה יותר ללחוץ. אבל לא נורא, אני אלחץ יותר. כי לחדד זה ייקח זמן, ואני לא רוצה עכשיו לבזבז זמן על החידודים. למרות שמחדד הזאת, אני מאוד מרוצה, כי זה עושה תוך שנייה. לפעמים, כמו ככה, גם בכיתה שאני משתמשת, ילדים מתלהבים, ויש תמיד תלמיד אחראי על החידודי של עיפרון, וזה מאוד מעניין. הנה עכשיו נקודה, ואז למטה יותר כהה ויותר, ושלהראות שזה הקוץ שהוא עלינו. אז נקודה, ופה יותר כאילו קווים, למעלה קצת יותר, הנה ככה. אז יוצא לנו תחושה שזה משהו בולט. וכך אנחנו עובדים על כל צורה. אפשר לא להדגיש את בכל מקום, נגיד פה אפשר בכלל לעשות הצללה, ואז ככה קצת. זה בעצם יוצא סוג של סקיצה, לא רישום כזה שעובדים עליו הרבה שעות, של להגיע. זה סוג של הסקיצה של אננה, שזה גם נחמד וחמוד, וגם פה זה קצת מתחת עלי, שזה רצוי. עכשיו, רקע אפשר, פה שכחתי, קצת צריך, לא הרבה, אבל בעדינות, להראות שזה הרבה יותר בהיר מכל החפץ של האננס, אז אנחנו צריכים פה לעשות כמו טיפות כאלה, קצת, פה נגיד קצת יצא לי, אז אני יכולה לחדד עם המחק, פה, אבל לא לעשות קו, לעשות מאחורי קצת יותר כהה, ואז פה יש לנו יותר כהה, אז אני שומרת פה יותר לבן. הנה, כאילו לא רואים את ה... יש פה בסך הכל גם את הנפח, אז אפשר... הנה, עשיתי קצת ככה כהה, כמעט לא רואים, אבל זה יכול להיות גם ככה. אז פה אני עושה קצת קווים לכיוון הקודקוד הזה, אז הנה ככה, צורת הטיפות כאלה, צורות של הטיפה, קווים, אז אפשר פה קצת לעשות יותר אפור, ושיהיה ברור שזה יותר כהה. אפשר להמשיך, אבל אני עוצרת. אפשר לעשות משהו ברקע, קצת אולי ככה למרוח, קצת איזשהו הצללות כאלה, ואז למרוח, אפשר לא למרוח, אפשר לעשות רק את הקווים, וזה קצת הרבה יותר קשה, וזה דורש כבר מיומנויות, הרבה ברמה יותר גבוהה, וזה צריך כבר לתרגל הרבה פעמים שיהיה לנו, אבל תמיד יפה עם רקע קצת, אפשר פה מסביב לא לגעת, אבל מסביב קצת קרוב כאילו לאננס, לא לגעת, אבל רק מסביב קצת לעבור ככה עם הטשטוש כזה, שלא יפריע לנו להסתכל על הגיבור הראשי שזה אננס. סיימתי עם כותבת שם שלי, שם משפחה, 2021, זהו, סיימתי, סקיצה. 2022. סיימתי, נו, כמה דקות, אפילו לא עשיתי הילוך מהיר, עכשיו תקשיבו. אמרתי פה 2021, אבל כתבתי 22, כתבתי נכון, עכשיו זה כבר 22. נראה עוד כמה שנים זה יעבור. עכשיו, פה עשיתי מהר, זה ממש סקיצה של אננס. נגיעה, לנסות, רישום, בסגנון ריאליסטי. זה קצת השקעתי יותר, ועבדתי על זה קצת יותר. בשקט והייתי לבד, אז זה כמובן יותר מושקע, ואז כמובן זה גם שמתי פספרטו, שזה בעצם מסגרת השחורה, שמדגישה את הציור שלי, רישום שלי, אז אתם יכולים לנסות ולצייר ולתת מתנה למישהו. אז אני מאוד אשמח אם תשימו לי לייק, אני מאוד אשמח אם תשתפו את הסרטון שלי, זהו, נתראה בסרטון הבא. אבל זה ציור, כבר לי מתקדמים, זה רישום. ביי.